אנחנו רואים פה נציגות יפה של מגמה ירוקה, ארגון סטודנטים, שהתפרנס בכל הארץ. ותייצג אותם היום יפעת צור, שהקימה את התא שעוסק בנושא של השלכות סביבתיות של משק החי. היא עסקה, זה לא רק בארץ, הקימה שלושה אירועי צד בוועידות האקלים של האום. יפעת פה, יפעת, ברוכה הבאה. שלום ותודה רבה. הנושא הזה של השפעות של מזון מהחי בעצם נוגעות לכל הקטגוריות האקלימיות. וזו נגיעה שהיא הרסנית. אבל דווקא המקום הזה, התכונה הזו של ההרס, יש בה הרבה מאוד עניין, הרבה מאוד רלוונטיות, ואפילו מפתח לפתרון. זה לא נושא חדש. למעשה, הוא נמצא בו כבר כמה זמן, אבל הוא מאוד חבוי. אולי זה בגלל החשש להיכנס לאנשים לצלחת, ואולי זה בגלל הרבה בעלי אינטרסים וקבוצות לובי חזקות. אבל כבר כמה עשרות שנים שיש מחקרים על השפעות הסביבתיות של מזון מהחי. הם קיבלו הכרה מאוד גדולה בשנת 2006, כשהאום פרסם דוח שבו הוא הכריז שתעשיית המזון מהחי היא גורם ראשי לפגיעה סביבתית בכל אחת מקטגוריות הסביבה העיקריות, שזה אומר מים, קרקע, פליטות גזי חממה וגם פגיעה במינים ביולוגיים. המחקרים כבר לא היו רק לגבי ההשפעות, אלא גם לגבי פוטנציאל השינוי. מה יקרה אם נזוז ונעזוב את תעשיית המזון מהחי? ואכן, ממש לפני שבוע וחצי, דוח שהוזכר כאן של ה-IPCC, מספר לנו שהגיע הזמן להפחיד בבשר ובחלב ולעבור לתזונה מהצומח שהתביעה הפחמנית שלה היא הרבה יותר נמוכה. אז מאיפה מגיעה כל ההשפעה הכל כך גדולה הזאת של מזון מהחי? צריך להסתכל כאן על תהליכי הרקע במערכת המזון. ואלה תהליכי רקע, ותהליכי הרקע האלה הם בעצם מאחורי הקלעים של המוצר. כשאנחנו מדברים על מזון מהחי, אז כשאני מדברת על שטח, זה לא רק השטח שבו ממוקם הלול או הרפת, זה בעצם גם השטח ששימש לגידול מזון עבור אותם בעלי חיים. מים זה גם המים שישקו את השדות האלה, המים שבעלי החיים שותים, מים בתהליכי הסניטציה וכן הלאה. ולכן מדובר פה בכמויות מאוד מאוד גדולות. עכשיו, במערכות המזון, כמו שהוזכר לפניי, מושקעים הרבה מאוד משאבים והרבה מאוד תהליכים. וחוץ ממזון מתקבלים גם תוצרי לוואי ויש השפעה סביבתית, פסולת, זיהום, פלטות וכל זה. נכון, זה קורה. אבל כשהמזון הזה הוא בכלל לא מזון שמיועד למאכל על ידי בני אדם, אלא הוא מזון שמשמש להבסת בעלי חיים, כל המערכת הזאת כל כך מסתבכת והופכת לדבר הכי לא יעיל שאפשר לתאר. למעשה המזון הזה הופך להיות חלק מהמשאבים עצמם. הוא נכנס אליה מחדש, הפעם כמזון להבסה. המשאבים של קודם נכנסים אליה שוב, רק בכמויות גדולות יותר. עוד כמה משאבים נכנסים לתוכה, כמו בעלי החיים. יש לנו עוד תהליכים, ובסופו של דבר גם השפעות הרבה יותר מועצמות. אפשר לומר שהכל פה מועצם, הכל בממדים יותר גדולים, חוץ מהתוצר עצמו. כי מזון מהחי זה ייצור כל כך בזבזני, שעד 97% מהאנרגיה שמושקעת בו הולכת לאיבוד בתהליך. אני רוצה להציג ממש בקצרה כמה מהקטגוריות הסביבתיות. אחת מהן זו קרקע. ובשימושי קרקע, תעשיית המזון מהחי היא הצרכנית הגדולה ביותר של קרקע. היא לוקחת שליש מהקרקעות על פני כדור הארץ. וזה לא רק זה, היא משתמשת בזה אומנם גם למתקנים לבעלי חיים, גם למראה, אבל בעיקר כדי לגדל את המזון להבסת בעלי החיים. בנוסף לזה יש לנו זיהום של קרקעות ויש לנו הידלדלות של קרקע פוריה ותהליך של מדבור שהולך ומתפשט. איך זה קורה? מדחיסה של הקרקע ומהעלאתה שלה בחומרים של הדברה ובחומרי דשן. אחת הדוגמאות של שימושי קרקע היא כריתת יערות. וזה צילום לוויין של יערות הגשם של האמזונס. זו דוגמה שהיא די מוכרת. זה יער הגשם הטרופי הגדול ביותר בעולם, עם אוכלוסייה אקולוגית עשירה ביותר, והוא גם ריאות עולמיות. הוא מייצר 20% מהחמצן על פני כדור הארץ. זה נשמע כמו משהו שצריך למצוא כל יד פנויה ולהחזיק אותו שלא יחמוק מאיתנו ולשמור עליו כמה שרק אפשר. אבל זה יער שנחרט בקצב מסחרר. ולמה? בעיקר כדי לייצר עליו סויה, כש-90% ממנה הולכת להבסת בעלי חיים לתעשיית הבשר. במים המצב הוא די דומה, בזבוז גדול וזיהום גדול. בזבוז למה? יש לנו בישראל הרבה מאוד משאבים שהולכים על חינוך לחיסכון במים, אם זה לסגור את הברז כשמצחצחים שיניים, אם זה להשקות את הגינה בלילה, לשטוף את האוטו בדלי וכן הלאה. והם חשובים. אבל ידעתם שליטר אחד של חלב פרה מצריך 1,000 ליטרים של מים? זה נשמע הזוי, אבל אם נחשוב רגע על תהליכי הרקע, על המים שהפרות שותות, על המים לגדולי השדה שהן אכלו, על המים בסניטציה, זה הרבה יותר הגיוני. 1,000 ליטרים של מים על ליטר אחד של חלב פרה.
מבחינת זיהום, יש לנו פה באמת שפע של אפשרויות. קודם כל, פסולת בעלי החיים. וכאן זה איזשהו חלק שלא נעים לחשוב עליו. אבל בעלי חיים יש בהם הרבה חלקים לא אכילים. זה שיער, זה פרסות, זה ציפורניים, שיניים, מקור, רגליים. כל הדברים האלה לא הולכים לאיבוד. הם איתנו במערכת. יש גם כמות של מיליונים של טונות של פגרים בכל שנה. כי בעלי החיים במערכות האלה הם לא בעלי חיים בריאים, בלשון המעטה. הרבה מהם בכלל לא מגיעים לשלב של שחיטה. יש גם אנטיביוטיקה, ולפי ארגון הבריאות העולמי, עמידות לאנטיביוטיקה זה אחת הבעיות הכי גדולות שיש לנו כרגע בעולם. הורמונים, חומרים כימיים, חומרי דישון והדברה, ולמעשה פלטות משוגעות של זרחן ושל חנקן לתוך מערכות המים שפוגעות בהן פגיעה אנושה. וזה אחד הנתונים המלחיצים. עד אמצע העשור הבא, מחצית מהאנושות תחיה תחת מצוקת מים. זה עוד שנייה. לגבי גזי חממה, הערכות הנמוכות לגזי חממה מתעשיית המזון מהחי מדברות על 14.5% מכלל הפלטות. זה המון. אלה הערכות הנמוכות. זה יותר מתחבורה, מכלל התחבורה בעולם. וזה קרוב לדלקים פוסיליים. יש כאן שלושת גזי החממה העיקריים מככבים פה. CO2 נפלט בעיקר מתהליכים שמייצרים אנרגיה. וזה אומר תהליכים כמו גידול המזון בשדות, אם זה שימוש בטרקטורים ומכונות אחרות, הובלה של המזון הזה, הובלה של בעלי חיים, וכאן הנושא של המשלוחים החיים הוא כמובן דוגמה מאוד קיצונית לזה, הובלה של המוצרים המוגמרים, הרבה פעמים בקירור, הרבה פעמים בטיסות, וכמובן כל מה שנפלט כשקורטים יער. N2O, בעיקר מחומצות, מחלבונים לא מפורקים ומחומצות שתן, ומתן, שהמקור העיקרי שלו הוא פעילות מעיים של מעלה גירה, והוא אחד מגזי החממה הכי מטרידים בסצנת גזי החממה, 53% ממנו מגיעים ממזון מהחי, והוא במגמת עלייה. והנה חדשות ממש טובות. מעבר לתזונה מהצומח יכול להקטין עד כדי 70% את פלטות גזי החממה ממזון. וואו, אמרתי לכם שיהיה פתרון? הנה הוא. הנושא האחרון בקטגוריות האלה הוא אחד התמונים. לכאורה, מה הקשר? אבל אם נציץ אפילו ברפרוף על חמשת הגורמים העיקריים להיעלמות של אובדן, לאובדן של מינים ביולוגיים, נראה שבכל אחד ואחד מהם, לתעשיית המזון מהחי, יש דריסת רגל מאוד מאוד גבוהה. אוקיי, אז הבנו, תעשיית המזון מהחי היא נורא מזהמת, אבל השאלה האמיתית היא, מה נוכל? האם יש משהו שיש לו השפעות סביבתיות הרבה הרבה יותר נמוכות, ועדיין ניתן לנו את כל מה שצריך? ובכן, זאת שאלה נהדרת, התשובה עליה היא כן. מזון מהצומח. איך שלא נסתכל על זה בכל מובן של השוואה, בין אם זה הדרישות של המשאבים ובין אם זה ההשפעות הסביבתיות, מזון מהצומח הוא הרבה הרבה פחות, פי עשרות או פי מאות פחות בעייתי לנו ממזון מהחי. ומה קורה בישראל? אז במסגרת אתגרי האקלים והמזון, אפשר לומר שיש לנו צריכת בשר, צריכת עוף וצריכת חלב מהגבוהות ביותר בעולם, וריבוי אוכלוסייה שגדלה בקצב מסחרר, זה הוזכר גם לפניי. אבל יש פה גם כמות גדולה מאוד של צמחונים, של טבעונים ושל מפחיתים במזון מהחי שכבר מראים לנו שהדבר הזה עובד. יש כאן חיבור חברתי, תרבותי ואקלימי למזון מהצומח. כולנו יודעים מה זה פירות וירקות, ולהגיד למישהו בוא נלך לחומוס לצהריים, זה לא משהו שדורש הרבה הסברים. זה כבר בתרבות שלנו. יוזמות קלינטק בנושא מזון, התעוררות תקשורתית בנושא האקלים, זה ממש קורה עכשיו. וכל מה שצריך זה לעודד הפחתה של מזונות מהחי ומעבר למזון מהצומח. איך עושים את זה? קודם כל, לדבר על מזון כחלק בלתי נפרד משיח האקלים, אולי כחלק מאוד חשוב בשיח האקלים. לתת תקציבים לחינוך ולהסברה, גם במערכת החינוך, גם במערכת הבריאות וגם במדיה. מנגנונים כלכליים כמו מכס, כמו מס מזהה משלם שכבר התחיל לעבוד באירופה על בשר וחלב, לעדכן סל מזון, להנגיש מזון מהצומח, לספק נתונים על מה קורה בישראל ולעודד שוב את החקיקה לעצירת המשלוחים החיים, שכבר קיבלה 86% קיים בחדשות ממש ממש מסמכות, שלעניין הזה של מעבר למזון מהצומח, יש השפעה טובה לא רק על אקלים. אחד מהם זה הצדק החברתי, כי רוב הילדים הרעבים בעולם נמצאים במדינות שמייצאות מזון להבסת בעלי חיים. עוד דבר זה בריאות, כי בעצם הרעות החולות שלנו ניזונות ממזון מהחי, ומזון מהצומח הוא באמת אחד הדברים שבאים כדי למנוע מהם. אני כבר מסיימת. הזדמנויות כלכליות, ואני רק אסבר את האוזן ואגיד שבחיסכון עלויות בריאות מדובר על טריליונים של דולרים. ובעלי החיים שהם בעצם נמצאים פה בתפקיד מאוד משמעותי ואפשר למנוע סבל ממש בהחלטה קטנה. ולבסוף זה ממש טעים. אז אפשר להציל את העולם וליהנות מזה, אין למה לחכות.